רק לפני שבועיים כולם דיברו שהשוק הולך לקרוס, נגמר הסיפור, למכור הכל והפרוטפוליו של כולם הולך להימרחק ב-50%. שבועיים עברו ומאז אנחנו כבר 10% למעלה. אהלן חברי וחברות אמירי פיבונצ'י, טריידרס כאן עם הסיכום היומי של שוק ההון, אז לייק סאבסקרייב ובואו נצלול לגרפים. תשבו אחורה, תתרווחו, אנחנו נדבר על הספאה על ה-QQ, על ה-WM, על כל המגניפיססן 7 ועוד הרבה מאוד שמות מעניינים. בואו נתחיל עם הספאה שסיים בגבוה היומי ב-559-61, בעלייה של כמעט אחוז. שימו לב, ה-553-41 היה אזור התנגדות חזק מאוד, נפרץ, ואנחנו בדרכנו לסגור את הגב ב-561-75. מצב גדול מאוד שאנחנו נראה גם All-Time High חדש כבר השבוע. ואז נראה איזשהו פולבק, כן, אנחנו יודעים שברגע שגפים נסגרים, אנחנו מקבלים טרנד ריברסל, מה שנקרא היפוך מגמה, במקרה הזה גפ עליון, נגיע להתנגדות פיבונאצ'י הבאה, ואז עם מצב גדול מאוד, שאנחנו נקבל היפוך מגמה, לבדוק את 553 כתמיכה, זה היה התנגדות, הוא צריך להיבדק כתמיכה. המשך עליות ואנחנו נראה את 580 ואת 600 בוליש בכל מסגרות הזמן. RSP, תעודת הסל שנותנת משקלים שווים לכל מניה ומניה ב-SLP 500, סיימה גם היא ב-0.76 כמעט בגבוה היומי. עכשיו המאה ה 70 70, זו זוהי התמיכה, מתחת לזה יש לנו את הגאפ הזה. אנחנו יודעים שמעל 85% מכלל הגאפים ייסגרו. אבל נכון לכרגע, כל עוד לא הוכח אחרת, אנחנו בדרכנו ל-173 ו-176 ב-RSP. ה-QQQ שסיים בעליות של 1.3 למעלה סיים בגבוה היומי, פריצה חד משמעית מעל הגבול העליון של האזור הצהוב. אנחנו כרגע סגרנו את הגאפ הזה מ-24 ליולי, ואנחנו בדרכנו ל-486, וגם, סיכוי, 85 אחוז. 90% סיכוי שאנחנו בדרך לסגור את הגאפ הזה ב 193 יש מצב שזה ייסגר כבר השבוע, ואז, כמו שאמרנו בספיי, גם ב-QQQ ברגע שהגאפים נסגרים, אנחנו מקבלים היפוך מגמה, ברגע שהגאפ הזה ייסגר, אנחנו נקבל היפוך מגמה, יכול להיות, להיות חזרה ל-486, ואפילו חזרה ל-480, אבל נכון לכרגע, אנחנו פה -V, בתיקון V, מה שנקרא V-shape, קורקשן, ואנחנו כבר מעל 61.8% מהירידה הזאת. דאו ג'ונס שסיים ב-0.58%, שימו לב, אנחנו בבוליש בכל מסגרות הזמן. הדאו פרץ את 407.67, להסתכל שמאלה, זה היה אזור התנגדות. עכשיו הוא הופך לאזור תמיכה, מתחת לזה נחזור ל-402 ואפילו לסגור את הגאפ הזה. אל תתפלאו אם במהלך השבועיים שלושה אה, הקרובים אנחנו נקבל עוד כמה וכמה פולבקים כמו שהיה לנו ביום שני אך לפני שבועיים אנחנו נראה עוד הרבה מאוד פולבקים כאלה לפחות לדעתי עוד שניים שלושה כאלה במהלך השבועות הקרובים גם בספיי לסגור את ה-545 ואת ה-535 גם ב-QQQ לסגור את הגאפ הזה ב-464 אבל נכון לכרגע, כל עוד לא הוכח אחרת, ה-QQ בדרכו לסגור את הגאפ ב-493, הדאו ג'ונס בדרכו ל-413, כן, גם הדאו ג'ונס, אנחנו נקבל את הפולבק בשביל לסגור את 400, אל תגידו שלא ידענו, הפולבק הזה יגיע, זו שאלה של זמן, אנחנו לא יודעים, אף אחד לא יודע לאן מחיר ילך מכאן, הדבר היחיד שיש לנו שליטה מלאה עליו, זה, ש... זה שני דברים בעצם, אחד זה לעקוב אחרי מחיר ולהשתמש ברמות פיבונאצ'י בשביל להבין בסבירות של עד 85% סבירות לאן מחיר הולך מכאן, והדבר השני שיש לנו שליטה מלאה עליו זה הריסק מנג'מנט שלנו, הסטופ לוס, אם אתם לא משתמשים בסטופ לוס אה, אין לי דרך נעימה יותר להגיד את זה, פשוט תפסיקו לסחור, אתם לא סוחרים, אתם מהמרים בכסף של עצמכם ואנחנו סוחרים מקצוענים, אנחנו לא מהמרים, לא בכסף שלנו, בלא בכסף של אחרים, בשביל זה אנחנו משתמשים בסטופלוס. אין דבר כזה שסוחר, גם לטווח קצר, גם לטווח ארוך, גם משקיעים לטווחים ארוכים, ארוכים, משתמשים בסטופלוס. תבדקו את הפיבונצ'י אקדמי פלייליסט, פלייליסט שלם בערוץ היוטיוב שלנו בפיבונצ'י טריידרס. Uh, זה נקרא פיבונאצ'י טריידרס אקדמי, יש שם 40 סרטונים, uh, על איך להיות סוחר טוב יותר, גם ברמה הטכנית, גם ברמה הפסיכולוגית, זה בהחלט קורס לניתוח טכני למתחילים, קורס כזה עולה uh, אלפי שקלים בחוץ, פה הוא בהחלט בחינם. ה-IWM שיש לו את הגאפ הזה, מיום חמישי שעבר, נמצא כרגע בתוך האזור הצהוב, הגאפ הזה של השני לאוגוסט נסגר, אנחנו בדרכנו ל-416, 416, 216 סליחה, שזה גם אזור, יהיה אזור התנגדות מאוד מאוד חזק, למה א', זה הגבול העליון של האזור הצהוב, ב', אם אנחנו נסתכל שמאל אנחנו נבין שזה היה אזור תמיכה חשוב מאוד, עכשיו הוא יהיה אזור התנגדות קשה מאוד, אבל כל עוד אנחנו מעל 212 אנחנו בסדר להמשך עליות. הגאפ הזה ב-IWM זה לא שאלה של אם, זה שאלה של מתי הוא יסתגר. שימו לב לביטקוין שמנסה להתעורר בזמן הקלטת סרטון זה, אנחנו ב-2.4% למעלה, עדיין נמצאים בתוך האזור הצהוב ברמה היומית. אני מחכה לפריצה, שימו לב, יש לי פה את האלרט הזה. פריצה מעל 62 130 ואנחנו בדרכנו ל 65 660 אם נצלול רגע פנימה לגרף 4 שעות, אתם מכירים אותי, אתם יודעים שאני אוהב להסתכל בקריפטו בנרות של ארבע שעות. המשך עליות מעל 61, ואנחנו בדרכנו ל-62-456. למה אני אוהב להסתכל בארבע שעות? כי הקריפטו נסחר 24 שבע, ולטעמי לפחות, אם צוללים פנימה לאזור של טיימפרם שכל נר מייצג ארבע שעות, זה נותן נקודת מבט. לפחות לי זה נותן נקודת מבט נוחה יותר, טובה יותר ואמיתית יותר לאן הקריפטו הולך. שימו לב לאתריום, בארבע שעתי אנחנו בתוך האזור הצהוב. אני רוצה לראות פריצה מעל ה-26-78, הגבול העליון של האזור הצהוב, אז אנחנו נראה המשכיות ל-27, 24 ו-27-82. M.A.G.S, תעודת הסל שעוקבת אחרי המגניפיסנט 7. בדקתי פה שזה פשוט מקליט, כי לפעמים אני מקליט בלי להקליט. וזה מאוד מאוד מרגיז. M.A.G.S, שימו לב, גם פה יש לנו V-Shape correction, אנחנו עכשיו בגבול העליון של האזור הצהוב, ב-61.8. בואו נראה המשך עליות לכיוון 46-55, הגאפ הזה ייסגר, ואז אנחנו נלך ל-47-26, וגם הגאפ הזה ב-47-46 ייסגר. ואז ברגע שהגאפ הזה יסגר אנחנו נקבל איזשהו פולבק חזרה לבדוק את אזור 45-60 כתמיכה בסך הכל מגניפיסנט 7 בוליש עד שיוכח אחרת SOXX שימו לב נמצאת יפה מאוד מעל האזור 50% האזור הזה היה אזור התנגדות עכשיו בשלושה ימים מסחר האחרונים ה-SOXX, תעודת הסל שוקפת הכנסים מקונדקטורס, שומרת יפה על האזור הזה כתמיכה. המשך עליות ואנחנו הולכים לסגור את הגאפ הזה ב-241.40 ואז יש מצב גדול מאוד שאנחנו נלך ל-250 ואז נקבל את הפולבק. גאפים למטה, נכון לכרגע, יש את הגאפ הזה. בואו נראה אם זה גאפ. כן, זהו גאפ וגאפים, אנחנו יודעים שלא משנה כמה קטנים, כמה גדולים הם. 85% מהם ייסגרו, KRE שעלתה, עלתה, תעודת הסל שעוקבת אחרי הבנקים האזוריים ומוסדות פיננסיים קטנים, עלתה ב-1.14%, פרצה את האזור הצהוב, סגרה את הגפ מהשני לאוגוסט, ואנחנו בדרכנו ל-56.63, כאשר כל עוד KRE נמצאת מעל 54.20, אנחנו בדרכנו למעלה. XLF, האחות הגדולה של KRE, נמצאת ב- all Time High, שימו לב, סגירה יומית חדשה, New All Time High ב-XLF, תעודת הסל שעוקבת אחרי מוסדות הפיננסים הגדולים, יש פה gap, אבל נכון לכרגע בוליש בכל מסגרות הזמן, ואנחנו בדרכנו ל-45, 13 ו-46, 42, XLE, תעודת הסל שעוקבת אחרי סקטור האנרגיה, מנסה לפרוץ פה את האזור הצהוב, מקבלת גג ברקס מהגבול העליון של האזור הצהוב. המשך עליות ואנחנו נהיה 92.40, אנחנו בבריש בשבועי, בוליש ביומי, אני רוצה לראות לפחות עוד יומיים סגירה מעל 91.10, ואז אפשר להתחיל לקחת לונג על אקסלי, כמובן כל מה שאתם רואים, שומעים, חושבים ששומעים, חושבים שאמרתי, הכל פה נאמר על דעתי בלבד, שום דבר פה הוא לא ייעוץ פיננסי. אקסל-יו תעודת הסל שוקמת אחרי ה-Utilities, שימו לב, נמצאת בתוך תעלה עולה, קווי מגמה שלוקחים אותנו כלפי מעלה, בוליש בכל מסגרות הזמן, עכשיו, כל האזור הזה של 73-40 זה אזור תמיכה, המשך עליות ואנחנו נעד 75-60 ו-77-73, XHB שעלתה בכמעט 2% אחוז, מנסה לפרוץ את הגבול העליון של האזור הצהוב, XHB, תעודת הסל שוקבת אחרי בוני הבניינים, eh, בדרכה לסגור את הגאפ ב-113.20, לאחר מכן אנחנו נפגוש את 116, כל עוד XHB נמצאת מעל 109 30 היא -E, בדרכה צפונה. לייק, like, סבסקרים, תבדקו את הלינקים בתיאור למטה, תבחרו את המסלול שמתאים לכם בשביל לצאת איתי לדרך שבה אני הולך יחד איתכם. יד ביד, לא משנה כמה זמן זה ייקח, עד שאתם תתחילו לעשות כסף באופן עקבי, ותתחילו באמת להבין איך עושים כסף, איך סוחרים מולטי טיים פרמס בכמה וכמה מסגרות זמן, וזה לא משנה מה השוק עושה, אנחנו תמיד מוכנים לו. אפל, שסגרת היום בגדול על האפס, שימו לב, שלושה ימים ברציפות אפל אה, באותו אה, אזור. בין ה-221.60 ל-228, אזור אה, די צפוף, אין פה באמת תנועת מחיר, אבל כל עוד אפל נמצאת מעל 221.48, היא בדרכה צפונה, בוליש בכל מסגרות הזמן, בדרך ל-228.40, ובדרך לסגור את הגפ ב-232, מייקרוסופט שסיימת היום ב-0.73 אחוז. נמצאת יפה מאוד, שומרת על הגבול התחתון של האזור הצהוב כתמיכה. זה היה אזור תמיכה פה, עכשיו הוא שוב פעם אזור תמיכה. המשך עליות, ואנחנו בדרך ל-427 ו-436.70. Nvidia שסגרה את היום, בגבוה היומי סיימה ב-4.35% למעלה. Nvidia, כל עוד היא מעל האזור של 118.40. מעל הגבול העליון של האזור הצהוב, בוליש בכל מסגרות הזמן, ואנחנו בדרכנו ל-136 ו-148. מטה, שסיימה uh, את היום ב-0.35, שימו לב, חמישה ימי מסחר רצופים, מטה שומרת יפה, מעל 521.40. Um, זה היה אזור התנגדות, עכשיו זה הופך לאזור תמיכה, המשך עליות, ואנחנו נראה את 542.80 ו-500. 70, גוגל, שסיימה ב-2.3% למעלה, מנסה לחזור לעצמה, אבל שימו לב, גוגל עדיין נמצאת אה, תחת אה, מגמת ירידה. נר אחד, כמו שאני תמיד אומר, נר אחד לא משנה את הסנטימנט. נר אחד לא משנה מגמה, וזה לא משנה באיזה טיים פריים אתם סוחרים. במקרה הזה, אנחנו מסתכלים שכל נר מייצג לנו יום, אבל המגמת ירידה הזאת היא מגמת ירידה של כחודש וחצי כבר, ולכן נר יומי אחד לא יכול לשנות מגמה של חודש וחצי. אנחנו צריכים לראות המשכיות. במקרה של גוגל, אני רוצה לראות סגירה מעל 169, ואז אפשר להתחיל לקחת לונג על גוגל לכיוון 173.30, ולכיוון סגירת הגאפ הזה ב-181. 40. אמזון, שסגרת היום ב-0.66, שומרת יפה על האזור של 50% כתמיכה. שימו לב, האזור הזה היה אזור התנגדות מאוד חזק. תמיכה, תמיכה, עכשיו שוב פעם תמיכה. עכשיו לאמזון יש שני גפים שהיא צריכה לסגור. הגפ הזה ב-182 82 והגפ הזה במאה ה איזה גפ היא סגרת יותר קודם? הגפ התחתון או הגפ העליון? תרשמו לי בתגובות למטה. ובכלל, תרשמו לי בתגובות למטה. כל פידבק, כל בקשה, כל מה שאתם רוצים כדי שאני ארחיב בערוץ הזה, הערוץ הזה הוא בשביל כולנו, בשביל לעזור לכל אחד ואחת מאיתנו להיות סוחרים טובים יותר, ובהחלט, כן, לעשות כסף ממסחר. זה אפשרי, זה לא קל, זה לא פשוט, אבל זה בהחלט אפשרי. תרשמו לי בתגובות למטה על מה עוד הייתם רוצים שאני אדבר. לא, לבח... לא לבקש אה, מניות, בשביל זה יש לנו את הלייבים, ובשביל זה אתם צריכים להעביר את הפרמון להכל, כי אתם לא רוצים לפספס את הלייבים. יש לנו לייבים כל יום לפי שעון ישראל, שלוש וחצי, שלוש עשרים ותשע, בצהריים שעון ישראל, ויש לנו את הלייב מחצית, שגם אותו אתם לא רוצים לפספס, אה, כל יום בשעה שש חמישים ותשע בערב, שעון ישראל. Uh, בשביל זה יש לנו את הלייבים -E האלה, בשביל שאתם תוכלו לבקש בקשות, אבל, ומניות כמובן, בתגובות תרשמו לי על אילו עוד דברים הייתם רוצים שאני אדבר, ועל אילו עוד דברים אתם רוצים שאני אעשה סרטונים בערוץ. אז זה AMD, 4.5%, דיברנו על AMD כבר מספר ימים, ואמרנו שברגע שהיא פרצה את ה-137, היא בדרכה למעלה עכשיו, האם אנחנו הולכים לכיוון הגאפ הזה ב-174, נכון לכרגע, כל עוד לא הוכח אחרת, AMD בדרכה ל ה 162, 162, הגבול העליון של האזור הצהוב, זה הולך להיות האזור התנגדות הבא, החזק מאוד והמשמעותי מאוד של AMD. שימו לב, אם נסתכל שמאלה, אנחנו נראה שזה היה אזור תמיכה, התנגדות, תמיכה, התנגדות. וזה גם 61.8% ריטרייסמנט של המגמת ירידה הזאת, אבל AMD בהחלט נראית טוב להמשך עליות. טסלה שסגרה ב 3 למעלה, טסלה מנסה לפרוץ פה את המגמת ירידה, זאת מגמת ירידה של חודש וחצי כמעט. כמו שדיברנו על גוגל, גם AMD, נר אחד, לא משנה את המגמה, אני רוצה לראות המשכיות, לפחות עוד יום אחד סגירה מעל 216, או סגירה מעל הגבוה של יום שני, התנגדות הבאה ב 2265 237, ואז הגאפ הזה ב-245, 87, מה דעתכם? איפה אנחנו נראה את טסלה עד סוף 2024? האם נראה אותה באזור של 271, או מעל? או שנראה אותה שוב פעם באזורים של 182 ו-160, תרשמו לי בתגובות למטה. מה דעתכם לאן טסלה הולכת? פלנטיר! שנמצאת במגמת עלייה סופר בוליש, פלנטיר נמצאת באטרף של אה, שברים, באטרף של קונים. כן, היא סיימה בנר פנימי, כן, אנחנו רואים פה דוג'י, אבל כל עוד לא הוכח אחרת, בוליש בכל מסגרות הזמן על פלנטיר, כל עוד פלנטיר שומרת על אזור 30 כאזור תמיכה, אנחנו בדרכנו צפונה להידבק שוב פעם לקו המגמה הצהוב הזה, והקו המגמה הזה, כל עוד המחיר דבוק לקו המגמה הזה, בין אם מתחתיו או בין אם מעליו, הדרך היא צפונה, נטפליקס ישימה בשתיים ורבע. 2.15% למעלה, אנחנו מדברים על נציג זה הרבה מאוד זמן, אם אתם עוקבים אחרי פה ביוטיוב או בטוויטר. וכמובן שאתם מוזמנים להצטרף ל-Fibonacci Traders Discode, הדיסקוד היחיד שיש בו שני, שתי רצפות מסחר, רצפת מסחר באנגלית, רצפת מסחר בעברית, חדרים לסוחרים יומיים, חדרים לסווינג, לסוחרי סווינג, חוזים עתידיים, קריפטו, אופציות. ועוד ועוד ועוד, בהחלט נבחרת של סוחרים אה, שעוזרים אחד לשני לעשות דבר אחד, לעשות כסף ממסחר. אה, אז אתם יותר מוזמנים, וברגע שאתם מצטרפים לחבילת הזהב של פיבונאצ'י, אתם מקבלים גישה כמובן גם ל-FTI, נטפליקס בדרכה לגבול העליון של הברודנינג פורמיישן המדהימה הזאת. בוליש בכל מסגרות הזמן, עכשיו 655 זו התמיכה, התנגדות הבאה 697, ואז האזור של 727 ו-730. שופיפיי, שדבוקה לגבול העליון של הברודינג פורמיישן הזאת, שימו לב איזה ברודינג פורמיישן יש לו פה בשופיפיי, היא דבוקה לגבול העליון, יש עדיין גאפ פה ב-75-60 שצריך להיסגר. ויש פה גפ ב-72, ויש עוד את הגפ הזה ב-55. נכון לכרגע, שופיפיי, עד שלא יוכח אחרת, היא בדרכה למעלה. מאוד יכול להיות שאנחנו נסגור את הגפ הזה, ונבדוק את 69 בכמה ימים מסחר הקרובים. בואו ניקח את, את ה-FTI ל-21 ימים מסחר האחרונים. זה נותן אותו דבר, ב-13 ימים מסחר האחרונים. ואנחנו רואים שהאזור הזה של 69 הוא אזור תמיכה סופר חשוב כל עוד שופיפיי מעליו, שופיפיי בדרכה למעלה. SMCI שסגר את היום ב-0.82 תקועה בתוך האזור הצהוב, כל עוד המחיר נמצא בתוך האזור הצהוב אין פה באמת מה לחפש. יש פה גט ב-655, אבל נכון לכרגע SMCI אני לא רואה אותה לא ללוג ולא לשורט. מייקרו סטרטג'י אותו דבר, תקועה בתוך האזור הצהוב כבר שבועיים. מיקס סיגנלס מה-FTI, המשך עליות רק פריצה וסגירה לפחות של יומיים מעל 140 לכיוון 150. AVGO שנמצאת גם היא במגמת עלייה יפה מאוד, בואו ניקח את ה-34 מסחר האחרונים. שימו לב, כל עוד אנחנו מעל 158, אנחנו בדרכנו ל-177. בוליש בכל מסגרות הזמן על AVGO אילי לילי. דוגמה מצוינת, מה קורה ברגע שסוגרים גפים, הגפ הזה נסגר ביום חמישי שעבר, וקיבלנו איזשהו פולבק, היפוך מגמה קצר טווח, נכון לכרגע 914-50, זוהי התמיכה, מתחת לזה אנחנו נבדוק את הגבול העליון של האזור הצהוב, המשך עליות מעל 938, ואנחנו בדרך חזרה ל-966, ועכשיו חברים וחברות, לא ללכת לשום מקום. תלחצו שנייה על הלייק, תלחצו like, על הסאבסקרייב, תעבירו את הפעמון להכל, ובואו נמשיך עם המניות שתפסו את העין שלי ביום המסחר האחרון, להמשך השבוע, הראשונה היא VKTX, שפרצה פה קו מגמה של חצי שנה, קו מגמה יורד של חצי שנה ב-17.5%, בוליש בכל מסגרות הזמן, עכשיו, אני רוצה לראות המשכיות, כי אנחנו יודעים שנר אחד, וזה לא משנה כמה נר הזה חזק, והנר הזה נראה מאוד חזק, עם ווליום יפה, 17.5%, אני רוצה לראות המשכיות. יש סיכוי מאוד גדול שאנחנו נראה המשכיות לכיוון 71, ואז נקבל איזשהו פולבק. בואו נראה, כל עוד היא מעל 65, אני רוצה לראות המשכיות. סופאי, שסגרת היום ב 66 למעלה, נמצאת עדיין מתחת לקו מגמה יורד. מאוד ארוך של שמונה חודשים, שימו לב, יש לי פה את האלרט הזה, את ההתראה הזאת מעל 7.67, פריצה מעל, ואז אני אתחיל לקחת long on softai, לאט לאט, לא full position, אולי אפילו רבע כמות, ואז אני רוצה לראות המשכיות לכיוון שמונה ושמונה וחצי, וכמובן שאם אתם רוצים לדעת איך לנהל את הסטופים, איך לנהל, פוזיציות, איך להתחיל לאט לאט לבנות פוזיציה, איך להוסיף לפוזיציה מנצחת, איך לסגור פוזיציה שלא עובדת בלי לחכות לסטופים, וכמובן איך לנהל סטופים תוך כדי פוזיציה, ועוד ועוד ועוד. תבדקו את הלינקים למטה, תבחרו את המסלול שמתאים לכם, וברגע שתבחרו את המסלול שמתאים לכם, אתם תצאו לדרך יחד איתי, יד ביד, עד... וזה לא משנה כמה זמן זה ייקח, אם זה ייקח לכם חצי שנה, אם זה ייקח לכם שנתיים, אם זה ייקח לכם חודשיים, אני פה בשבילכם ליווי תמיכה לכל החיים, כמובן כל ערוצי הדיסקורט וה-FTI גם כן. ואם אתם מעוניינים ללמוד בקבוצה, אז uh, בשישי לתשיעי יוצאת קבוצה חדשה, קבוצת מאסטר מיינד, קבוצה בלייב, שבה אני מעביר, אף אחד אחר, הכל פה זה אני, אני מעביר את השיעורים, זה ארבעה שיעורים. כל שיעור בערך שעה וחצי, שעתיים, ארבעה שיעורים ארבע ימי ארבע שישי רצופים, במידה ואפשר יהיה להחליף את זה, כמובן זה תלוי בחברי הקבוצה, אז נחליף את זה לימים אחרים, אבל השיעור הראשון הוא בשישי לתשיעי, שתיים בצהריים, שעון ישראל, לינק להצטרפות לקבוצה, יש מקסימום משתתפים, ארבע, וכמובן שזה גישה לכל החיים, ואפשר גם להקליט את זה, כדי שזה יהיה לכם לראות מתי שאתם רוצים, לינק בתגובה הראשונה של הסרטון הזה. נמשיך עם נובאבקס NVAX, אני מחכה לפריצה מעל 440, ואז אפשר להתחיל לקחת לונג לכיוון 15,90 ו 1780 פייפל שנמצאת כרגע באיזה... פרצה את אזור 68, שימו לב, כל האזור הזה, אזור התנגדות מאוד מאוד חזק, פייפל פרצה אותו ב-2.16% למעלה, עכשיו אני רוצה לראות המשכיות לכיוון 72, 86 ו-77, ויש לנו גם את מלי, שסיימה את היום ב-2.5% למעלה, מלי כל עוד היא נמצאת מעל 19.23, בוליש בכל מסגרות הזמן, מטרה הבאה, 21.56 ו-23. עשרים. תודה רבה שצפיתם בסרטון, אם נהניתם לייק, סאבסקרייב, תבדקו את הלינקים בתיאור למטה, תבחרו את המסלול שמתאים לכם בשביל להפוך לסוחרים מצליחים. עד הלייב הבא, עד הסרטון הבא, שיהיה לכולנו יום שקט.